הנושא עכשיו יהיה אנרגיית קשר גרעינית, שזה נושא קטן שפשוט צריך לדעת איך לעבוד בו מבחינה טכנית. אין פה משהו מסובך, רק צריך לדעת איך לעבוד. עכשיו, לפני שנתחיל לנושא עצמו, אני רוצה שנבין מה זה אנרגיה של מערכת קשורה. הרעיון הוא שאם יש לנו שני גופים או יותר שקשורים זה לזה עם איזשהו כוח, נגיד כדור הארץ והירח, או כל מערכת של כמה גופים שקשורים זה לזה. הרעיון הוא שיש איזושהי אנרגיה למערכת, ושאם הייתי רוצה להפריד אותם, להביא אותם למרחק אינסופי זה מזה, אני צריך להשקיע איזושהי עבודה. עכשיו, בואו ניקח את הדוגמה של הירח וכדור הארץ. הם כרגע במרחק מסוים זה מזה. אני משקיע עבודה כדי להביא אותם למרחק אינסופי. כשהם באינסוף, מה האנרגיה ביניהם? התשובה היא אפס, כי המרחק ביניהם אינסופי. אבל הרגע השקעתי עבודה חיובית כדי להביא אותם למצב הזה. אז המסקנה היא שהאנרגיה ההתחלתית הייתה שלילית. זה כל הרעיון שאני רוצה שתבינו פה. מערכת קשורה, של מטענים שקשורים זה לזה באיזושהי צורה, תמיד תהיה לה אנרגיה שלילית, כי צריך להשקיע עבודה כדי להביא אותה למצב שאז האנרגיה היא אפס. אז אם השקעתי עבודה ואז האנרגיה אפס, אז התחלתי עם מינוס. זה אותו דבר קורה בין מטענים. אם יש לי מטען חיובי ושלילי, הם קשורים זה לזה, הם נמשכים זה לזה, הם לא ילכו לאינסוף בעצמם. אז אני צריך להשקיע עבודה כדי להרחיק אותם. ואנחנו באמת יודעים באלקטרוסטטיקה שהאנרגיה היא K, Q, Q חלקי R, ואם תציבו את ה-Q'ים באמת תראו שזה יצא שלילי. אז האנרגיה של גופים שקשורים זה לזה, שמחוברים זה לזה, שלא מתרחקים בעצמם לאינסוף, היא שלילית. למה זה מעניין אותנו? כי אנחנו עכשיו הולכים לדבר על גרעין. בגרעין יש פרוטונים ונויטרונים, והם קשורים זה לזה. המערכת קשורה. זו מערכת שלא הולכת להתנתק מעצמה, אלא אם אני אבוא, ישקיע אנרגיה ונתק אותה. אני כאילו מפרק את הגרעין. אז השאלה הנשאלת היא כמה אנרגיה צריך להשקיע. והאנרגיה הזאת נקראת אנרגיית קשר גרעינית. וזה הנושא שלנו. עכשיו, כל מה שנלמד זה פשוט איך מחשבים את האנרגיית קשר הגרעינית הזאת לכל גרעין שהם יזרקו עלינו. כל גרעין שהם ייתנו, אנחנו נדע איך לחשב. זה פשוט תהליך שצריך לדעת. אז קודם כל נזכיר שיש לנו יחידות מסה שנקראת יחידת מסה אטומית שמסומנת ב-U. ואחד U זה מסה של נוקליאון בקירוב. אנחנו מדברים פה על, זה מופיע לכם גם בנוסחון, אתם יכולים לראות שאחד U זה 1.66 × 10⁻²⁷ קילוגרם. אז זו בערך המסה של פרוטון וניטרון, זה איזשהו ממוצע משוקלל ביניהם. אז זו יחידת מסה שנעבוד איתה. כמובן נזכיר יחידת אנרגיה שאנחנו כבר עבדנו איתה, והיא אלקטרון וולט, כי גם איתה אנחנו הולכים לעבוד. 1 אלקטרון וולט, כזכור, זו אנרגיה של 1.6 × 10⁻⁹ ג'אול. זו פשוט יחידה נוחה יותר. אבל אנחנו נעבוד עם מגה אלקטרון וולט. 1 מגה אלקטרון וולט, מגה זה פשוט מיליון, זה 10⁶. אז זה 10⁶ אלקטרון וולט. אז אלו יחידות שאני צריך שנכיר פה, ועכשיו אפשר להתחיל לעבוד. הרעיון הוא כזה. אם תסתכלו בעמוד האחרון בנוסחון, אתם תראו שלאלקטרון, פרוטון ונטרון יש לנו את המסה ביחידות U. שימו לב שאנחנו מדייקים במספרים, לא מעגלים את זה. המספרים המדויקים הם חשובים פה. עכשיו, אנחנו רוצים לקחת חומר מסוים ולחשב את האנרגיית קשר שלו. השאלה איך עושים את זה? אז פה איינשטיין נכנס לתמונה, הוא פתר את הבעיה הזאת, והדרך שהוא פתר אותה זו עם המשוואה המפורסמת שלו, E שווה MC בריבוע. מה שבעצם המשוואה הזאת אומרת, זה דבר שבהתחלה הוא היה בלתי נתפס, זה שיש
כאילו אנרגיה ומסה, יש ביניהן קשר, הן בעצם שתי דרכים לייצג אותו דבר בדיוק. אנרגיה ומסה, ההבדל היחיד ביניהם הוא קבוע, מהירות האור. זה בעצם אומר שהם אחת הוא הכפולה של השני. עכשיו, המשמעות היא שאם לדוגמה גוף מרוויח אנרגיה, נגיד הוא מרוויח אנרגיה קינטית, הגוף מתחיל לרוץ, לנוע, מרוויח אנרגיה קינטית, על פי המשוואה הזאת, גם המסה שלו גדלה. וזה דבר שבהתחלה לא, הוא לא היה נתפס, כי אנחנו רגילים שהמסה של גוף היא דבר קבוע. הסיבה היא שבאמת, אם אני אקח מכונית או גוף כלשהו ויתן לו מהירות, אז האנרגיה שהוא ירוויח, כמה היא תהיה? 100 ג'אול, 1000 ג'אול? כשמחלקים את זה במהירות האור בריבוע, שהיא מספר עצום, מהירות האור זה 3 כפול 10 בשמינית, אז כשמחלקים את האנרגיה ב-C, אז השינוי במסה הוא כל כך זניח שאנחנו לא מרגישים אותו ביום יום. אם אתם מתחילים לרוץ, אתם לא מרגישים שהמסה שלכם עולה, אבל טכנית היא עולה באיזשהו שבריר של שבריר של קילוגרם. כל זה משתנה כשמדובר בחלקיקים אטומיים. בחלקיקים בגרעין, אם המסה גדלה בשבריר של קילוגרם, זה לא זניח, כי המסה של הגרעין מלכתחילה היא שבריר של קילוגרם. זה המסות מאוד קטנות מלכתחילה. אז כל שינוי באנרגיה גורר שינוי משמעותי במסה. הרעיון הוא שאם יש לנו את הנוסחה הזאת, אפשר גם להגיד שהשינוי באנרגיה שווה לשינוי במסה כפול C בריבוע. כלומר, אם אני יודע את השינוי במסה, אני יכול למצוא את השינוי באנרגיה, וההפך. וזה בדיוק מה שאנחנו הולכים לעשות פה. אנחנו נמצא את השינוי במסה שיהיה, כאילו, אנחנו הרי הולכים לפרק את הגרעין לחתיכות. אנחנו הולכים לקחת גרעין ולהפריד אותו, את החתיכות שלו לאינסוף. אז אנחנו נמצא את השינוי במסה כתוצאה מהפעולה הזאת, ואז נדע מה השינוי באנרגיה, וזו אנרגיית הקשר. עכשיו, במקום שתצטרכו לחשב את המסות בקילוגרמים, ואז לכפול ב-C בריבוע, ולהמיר את האנרגיות, ולמצוא את האנרגיה בג'אול, ואז להמיר אותן לאלקטרון וולט וכל זה, חסכו לכם את העבודה, הציבו בשבילכם את C בריבוע, עשו הכל בשבילכם, וכל מה שאתם צריכים לעשות זה למצוא את השינוי במסה, ב-U, ביחידות U, לכפול אותו במספר הזה, 931 כפול 4.94, ואתם מקבלים את השינוי באנרגיה, ביחידות מגה אלקטרון וולט. כלומר, כל מה שאנחנו הולכים לעשות עכשיו זה למצוא את השינוי במסה ב-U, לכפול אותו במספר הזה, למצוא את השינוי באנרגיה, וזאת אנרגיית הקשר. הדרך הכי טובה להבין את זה עם דוגמה, אז אנחנו הולכים לעשות פה דוגמה קטנה. עכשיו, הדוגמה תהיה ליתיום, שזה פשוט אטום כלשהו. זה אטום שהנתונים שלו מופיעים לכם בנוסחון. אבל חלקם לא מופיעים בנוסחון, אז אם הם ירצו שתפרקו גרעין שלא מופיע בנוסחון, הם ייתנו לכם את הנתונים. אבל הוא במקרה יש בנוסחון. אנחנו יכולים לראות שהמסה שלו היא 7.01601U. זו המסה ההתחלתית של אטום ליתיום. אטום, לא גרעין. וליתיום הוא כמובן 3.7. זה גם יהיה נתון בשאלה, אתם לא צריכים לזכור את זה. אז זו השאלה, אומרים לכם, הנה אטום ליתיום, זו המסה שלו, תמצאו כמה אנרגיה צריך להשקיע כדי לפרק גרעין ליתיום, לא אטום אלא גרעין. מה השלבים לפתרון בעיה כזאת? אז השלב הראשון, קודם כל, זה למצוא את המסה של הגרעין, לא של האטום. אז אנחנו עושים 7.01601, המסה של האטום, פחות המסה של האלקטרונים, כי באטום יש אלקטרונים, בגרעין אין, אז אני לא רוצה את האלקטרונים. כמה אלקטרונים יש באטום ליתיום? 3, כמו המספר האטומי. אז פחות 3 כפול המסה של אלקטרון, אנחנו יודעים אותה, היא זאת. אז זה החישוב הראשון שאנחנו עושים. ואז עושים זה פחות זה, זה יוצא 7.0143.
אז U. כלומר, זוהי המסה של גרעין ליטיום. אחלה. עכשיו מה שאנחנו עושים, אנחנו הרי אמרנו שאנחנו מדמיינים שיש גרעין ליטיום, ואנחנו הולכים לפרק אותו. תדמיינו שאנחנו מפרקים את כל החתיכות שלו, שמים אותן במרחק גדול זו מזו, והולכים לחשב את השינוי במסה. אז מה שעכשיו נעשה זה לחשב את המסה של הרכיבים שלו בנפרד, לא של הגרעין שהוא מחובר, אלא את המסה של שלושה פרוטונים וארבעה נויטרונים. אז אין בעיה, פרוטון יש לנו את המסה, ניקח 3 כפול 1,0,0,7,2,7,6 ועוד 4 נויטרונים, אז זה 4 כפול 1,0,0,8,6,6,5 ונחשב את המספר הזה, אנחנו נראה שהוא יוצא 7.056488 וזה גם ביו כמובן. עכשיו שימו לב שיש הבדל במסות. אם תיקחו גרעין ליטיום ותיקחו את הרכיבים שלו אבל מופרדים זה מזה, הגרעין שוקל פחות מהרכיבים שלו, מהמרכיבים שבנו אותו. איך זה ייתכן? התשובה היא, בגלל שיש הבדל באנרגיה, יש גם הבדל במסה. זה מה שאיינשטיין בעצם גילה פה. אז עכשיו הולכים לחשב את השינוי במסה. אז השינוי במסה זה פשוט זה פחות זה. אם תעשו זה פחות זה, יצא לכם 0.042125 U. כלומר, זה הבדל מסות. עכשיו מה אמרנו שעושים? כדי למצוא את השינוי באנרגיה בין המצבים, כופלים את השינוי במסה במספר הזה, הקבוע הזה. אז השינוי באנרגיה שווה ל-0.042125 כפול 931.494 והתוצאה יוצאת במגה אלקטרון וולט והיא תהיה 39.239. זה מספר ארוך אבל תכתבו במבחן, אפשר להגל קצת אבל תשאירו דיוק של 6 ספרות לפחות. אז זו האנרגיה במגה אלקטרון וולט. זו אנרגיית קשר של גרעין ליטיום, מצאנו את האנרגיה. עכשיו, מה זה אומר? זה אומר שאם יש לי גרעין ליטיום, כדי לפרק אותו, זו האנרגיה שאני צריך להשקיע. זה גם אומר שאם יש לי את הרכיבים של ליטיום מופרדים זה מזה, והם מתאחדים יחדיו לגרעין, זו האנרגיה שתיפלט מהתהליך. כי כשהם מתאחדים, האנרגיה היא שלילית, וכשהם היו מפורקים, האנרגיה היא אפס. אז אם הם מתאחדים, תהיה פליטה של האנרגיה הזאת. וזהו. ככה מוצאים אנרגיית קשר. עכשיו יכולים לשחק עכשיו קצת עם השאלות, לשאול אותנו כמה אנרגיה צריך להשקיע כדי לפרק נגיד מספר אבוגדו של אטומי ליטיום, של גרעיני ליטיום. אז מספר אבוגדו זה 6022 כפול 10 בחזקת 23. אז אם בשביל גרעין אחד זו האנרגיה שאני צריך, בשביל מספר אבוגדו אני צריך זה כפול זה. אז נכפול את זה בזה ונקבל 2.36 כפול 10 בחזקת 25 מגה אלקטרון וולט. זו האנרגיה שאני צריך להשקיע כדי לפרק את הכמות הזאת. ואם אני רוצה להעביר את זה לג'אול, אני אכפול ב-10 בשישית כדי לעבור ממגה אלקטרון וולט לאלקטרון וולט, ואז אני גם אכפול במטען האלקטרון כדי לעבור לג'אול. וזה מה ש... וזאת... והתוצאה של החישוב הזה היא האנרגיה שיש להשקיע בג'אול. וזהו.